שלום ותודה שהצטרפתם לסכיני תוקת. סכיני תוקת טובים יותר מויקטורינוקס, וגנר ודיק. אנחנו נציג פה שלוש סוגי סכינים. סגסוגות. A, B, הצהובות זה C. אלה במקרה הזה זה סכינים לגושי שווארמה. יש לנו מגוון של סכינים כאלו. A זו סגסוגת מאוד מקצועית, התכונה שלה שבאופן יחסי היא רכה. ההשחזה שלה היא באבן הזאת רק באלף. אל תתעסקו ב-240. 240 זה אם גמרתם אותם. אם גמרתם אותה, כמה נגיעות ב-240 בזווית חדה. כל הזמן תחזירו אותה באלף. הסכין האדומות בגדול זה פחות יותר, פחות קריטי. מה שבא לכם, 240 נגיעה אחת הן חוזרות, הן מתאימות במיוחד לנשים ולגברים שפורסים סטייקים. או גם נשים שפורסות סטייקים. אבל הנשים בבית זו, לגברים בבית זו, והסכין הצהובה הזאת היא סכין מקצועית שמתאימה לאטליזים. הטכניקה להשחיז אותה, אין צורך לשחק יותר מדי באלף, פשוט כמה נגיעות בזווית. פחות או יותר 25 ב-240, מקל יעלום, מקל פלדה וזהו, לא צריך יותר מזה. אז נסכם, A מתאים לכולם, B מתאים לכולם, וגם C מתאים לכולם. C יותר לאטליזים, אדומות גם לאטליזים וגם לבית, והשחורות לאנשים פרטיים ולאטליזים ששומרים על הסכינים. לא תעשייה המונית. תודה רבה ולהתראות.